שלום. אני דקלה, אני מטריקס כבר באזור החמש שנים, מובילה את כל התחום של כלים וחדשנות. יש לי מעל עשור של ניסיון בהובלה וניהול של שינויים ותהליכים ארגוניים מאוד מגוונים, גם של פיתוח, גם של חטיבות אחרות כמו HR ופייננס בעזרת כלי אטלסיאן. והיום אני רוצה לדבר אתכם על אפליקציות, עולם האפליקציות באטלסיאן, על שני דברים בעיקר. הדבר הראשון הוא אפליקציות חינמיות, מעולות, חזקות מאוד, שמצאתי בשבילכם, והדבר השני הוא אטלסיאן פורג', זו פלטפורמה שאטלסיאן יצרה בשביל להקל על פיתוח האפליקציות, נגיע לזה ונדבר על זה, זה משהו ממש game changer. אבל נתחיל מהחינם, חיני חינם. אז מצאתי בעצם חמש אפליקציות חינמיות, ארבע מהן, כמו שאתם רואים, נוצרו על ידי אותה חברה, הירו קודרס, שבאופן כללי אני ממליצה... זה החינם. מזל טוב! חינם, חינם פה. בקיצור, חמש אפליקציות חינמיות מעולות, חזקות מאוד, ארבע מהן נוצרו על ידי אותה חברה, הירו קודרס, הן גם מדברות אחת עם השנייה, אז כדאי לבדוק אותן, והחמישית, אני כל פעם שוכחת את השם שלהם, נתקע לי בלופרס בראש, אבל זה לא זה כמובן, חברה אחרת נהדרת גם אפליקציה מעולה, אנחנו נעבור עליהן עכשיו אחת אחת, נעשה סקירה קצרה. אז האפליקציה הראשונה היא אפליקציה בשם Issue Checklist for Jira. יש פה רשימת מקולת שאנחנו לא נעבור עליה, אנחנו פשוט נראה את זה בלייב. ברגע שאני מורידה את האפליקציה הזו, כמו שאתם רואים, קודם כל נוספה לי האפשרות להוסיף צ'קליסט לתוך Jira. זה משהו מאוד מאוד שימושי שאטלסיאן לא נותנת לנו out of the box. זה ממש לחצתי פלוס ואני מוסיפה פה, כמו שאתם רואים, on the fly, צ'קליסט נוח ונהדר, אבל האפליקציה הזאת נותנת לנו עוד. אני יכולה גם ליצור טמפלייטים, כמו שאתם רואים פה, יש שישה טמפלייטים שכבר מוכנים מראש, לראות את הערכים שלהם, לבחור מה שרלוונטי לי לאישו הספציפי הזה, ולהוסיף אותם לתוך האישו שלי, כמו שאתם רואים, בממש ממש שנייה. הלוק אנד פיל פה מאוד מאוד נוח, אתם רואים פה, כתבתי לי בצ'קליסט משימה של sit in the sun, אני יכולה להוסיף פה בולד, אני יכולה להוסיף תאריכים, אני יכולה להוסיף אייקונים, זה נראה מאוד יפה, מאוד מאוד, זה לא נראה כמו רשימת מקולת ארוכה, אלא זה גם נעים להסתכל על זה, שזה לא פחות חשוב בעולם ה-ALM. כמו שאתם רואים, יש לי פה חיווי שמראה לי כל פעם שאני עושה וי על משימה, כמה מתוך סך כל הצ'קליסטים שלי, המשימות שיצרתי לעצמי פה, כבר מילאתי. עכשיו, זה מעולה, זה שימושי, אבל זו רק ההתחלה של מה שהאפליקציה הזו נותנת לנו. פה שמתי לכם דוגמה שתראו כמה זה יוזר פרנדלי וחמוד ותומך באייקונים והכל. אני יכולה להוסיף את הצ'קליסטים שלי גם בתור דיפולט לאישו טייפס מסוימים. זה מאוד מאוד נוח, למשל, כל פעם שאני יוצרת סטורי, אני רוצה שיתווסף לי צ'קליסט של definition of done. זאת ועוד, אני קודם כל רואה בבורד שלי, כמו שאתם רואים, חיווי של כמה מהצ'קליסט שלי מילאתי, ואני אפילו יכולה להכניס ולידטור בוורקפלואו ולהגיד, אני לא רוצה שהיוזר יוכל להעביר סטורי לדן, לפני שכל הצ'קליסט הזה, סתם לדוגמה, כל ה-definition of done שלי אכן סומן כדן. אני אשלח לכם את המצגת אחר כך, כי אני רואה שאנשים מצלמים, יש פה את הלינקים למטה, הכל, אתם לא צריכים לצלם בקיצור. מאוד מאוד שימושית, מאוד מאוד נוחה, ושוב חינמית, שזה כיף. אפליקציה שנייה, Clone Epic Template for Jira, כשמה כן היא, כמו שאתם יודעים, בג'ירה יש קלון, אבל הוא לא דיפ קלון, כלומר, אני לא יכולה ללחוץ על כפתור ולשכפל את האפיקס עם הסטוריז, עם הסאבטאסקס, ושימו לב, בגלל שזה של אותה חברה, אז אפילו עם הצ'קליסט. ברגע שאני מורידה את האפליקציה הזו, אין פה באמת דמו לעשות, זה הכי פשוט שיש.
יש לי מין אייקון חמוד כזה, אני לוחצת עליו ואני עושה דיפ קלון לאפיק שלי בצורה פשוטה מאוד. שוב, זה חוסך המון המון עבודה, כי אטלסיאן לא נותנת לנו את השימוש הזה out of the box. אפליקציה שלישית של אותה חברה, Epic Map for Jira, שוב, גם היא חינמית, היא מאפשרת לי לראות בצורה גרפית ויותר נוחה, מפה של האפיקים שלי. איך זה נראה בתכלס? ברגע שאני מורידה את האפליקציה הזאת, נוסף לי מין טאב קטן כזה בצד למטה מהבורדים, אני לוחצת על האפיק מאפ, בוחרת מה אני רוצה לראות במפה שלי, וכמו שאתם רואים, אני רואה פה מפה של כל האפיקים שלי, עם הפרוגרס בר והפריוריטי והסטטוס. הדבר הזה הוא קליקבילי, אני יכולה ללחוץ על אפיק ולראות את כל הסטוריז שלו, אני יכולה מפה, לא יודעת אם הראיתי את זה או לא, כן, אני יכולה לראות את המפה שלי בכל מיני צורות, אם בצורת מפה, אם בצורת בלוקים, הצבעים הם סטטוסים, הגדלים הם יחסיים. שוב, מאוד מאוד נוח, מאפשר לי לראות, לנתח, וחשוב לא פחות לדבר בקבוצה על האפיקים שלי בתוך פרויקט מסוים, בצורה מאוד נוחה שג'ירה לא נותנת לי out of the box. יש פה גם מתוך האפיק מאפ הזה שראינו, כמו שאתם רואים, יש את שני הריבועים הקטנים בצד, זה בעצם הקלון אפיק מהאפליקציה הקודמת, לוחצת כבר מתוך המפה הזו, משכפלת מה שאני רוצה לשכפל, יכולה ליצור מפה אישוז מתחת לאפיק, יכולה לראות אפיק ריפורט, זה חי, זה נעים, זה קל, זו צורה אחרת לראות נתונים, וזה מאוד מאוד נוח. אז זו האפליקציה השלישית. האפליקציה הרביעית היא אפליקציה בשם Backlog Pro, זו אפליקציה האחרונה של החברה הנהדרת הזו בשם Hero Coders, והיא ממש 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 מעולה לדעתי, כאילו אני לא מבינה למה היא חינמית ברמה כזאת. ברגע שאני מורידה את האפליקציה הזאת, נוספים לי פה בצד למטה, תכף תראו את זה, זה סתם Backlog Active Sprints, אני לוחצת פה על, יואו, אני בלי משקפיים, Features, אני הייתי זקנה, Features Prioritization, אני בוחרת פה מה אני רוצה לראות, למשל, רק את האפיקים שלי, רק את האפיקים הפתוחים שלי, והאפליקציה הזו מאפשרת לי לנקד את האפיקים שלי בכל מיני קטגוריות, להגיד אפילו במספרים על כמה לקוחות אני חושבת שהאפיק הזה משפיע, ולהגיד גם כמה מאמץ אני חושבת שהוא ידרוש. בסופו של דבר, מכל הדבר הזה, אני מקבלת ניקוד. כלומר, הרבה פעמים אנחנו רוצים לדבר על האפיקים שלנו, ואנחנו רוצים לנקד אותם ולהחליט עם מה אנחנו רוצים להתעסק קודם. אני רואה הרבה ארגונים שיש להם מטריקות מסובכות, ואקסלים וגוגל שיטס ומה לא, זו אפליקציה חינמית שממש סוגרת הפינה. היא נהדרת, זה גם חי, אז אפשר לפתוח את זה ביחד בישיבת טימס, ולדבר על זה, ולנהל את זה, ולשנות את זה. את הניקוד אני לא חייבת לעשות מתוך האפליקציות, כמו שאתם רואים, יש לי פה גם מתוך כל אפיק, כלומר גם ברמה אינדיבידואלית, אני יכולה פשוט להכניס את זה. הנוסחה, תכף נראה את זה לדעתי. הנה פה אני מראה את כל הניקוד שכבר עשיתי עד עכשיו. מעבר לזה, אני יכולה לראות את העבודה שעשיתי פה, גם פר מטריקה, בצורה מעט שונה. זה אותו מידע, פשוט מוצג אחרת. אנחנו רואים פה בעצם גרף. הציר Y שלו זה ה-value וציר X זה ה-effort. מה שאני תמיד ארצה לראות זה מה הכי הרבה value בהכי מעט effort. גם הדבר הזה הוא כמובן חי, אנחנו מסתכלים על זה ביחד בתור קבוצה, אם משהו לא נראה לנו אפשר להזיז אותו ברחבי הגרף הזה. זה מאפשר דיון אונליין חי בתוך הג'ירה בצורה מאוד מאוד נוחה ונעימה. מעבר לזה, יש לי פה את הנוסחה
של כל הניקוד שנתתי אותו קודם, כל ה-1 עד 5, עם האפורט שכמובן משנה לי לחלוטין את הנוסחה, ומספר הלקוחות שמושפעים, גם זה משנה לי לחלוטין את הנוסחה. אני יכולה גם לערוך את הנוסחה הזאת ולשנות אותה בהתאם למה שמתאים לי. זה באמת נחמד וכיפי ומאפשר דיון וחינמי, אז למה לא לנסות? האפליקציה האחרונה החינמית שאני רוצה לדבר עליה זו Reports, Chart and Graphs for Jira, וכשמה כן היא, זה לא כמובן משהו כמו Easy BI או חיבור לפאוור BI או לקליקוויו, זה לא ברמות האלה, אבל זו אפליקציה חמודה מאוד שנותנת לנו יכולת לנתח דאטה בצורה גרפית מהג'ירה, בצורה שהיא טיפה יותר מה-out of the box. אז פה יש דשבורד למשל שמראה את כל מיני דברים שאפשר לעשות עם האפליקציה הזו. כמו שאתם רואים, הצבעים חיים וחמים והפונטים נעימים, שוב בעולם ה-ILM, איך שדברים נראים ומרגישים, לא פחות חשוב מהמידע שאנחנו מקבלים מהם. תראו מה אפשר לעשות פה למשל, אני מציעה בעצם דאטה מ-JQL שהוא חי ואני יכולה לשנות אותו, אני יכולה לבחור איך אני סוכמת את המידע שלי בסאם, באברג', בקאונט. הלו, מה העניינים? תודה. רגע, קטעתם לי את חוט המחשבה. בקיצור, אני יכולה לעשות פה JQL חי, אני יכולה את ציר ה-X שלי לכוון לא רק על שדה אחד, אלא על מספר שדות ביחד. פה אנחנו רואים גרף שהוא סטטוסים. אני יכולה לעשות פה דברים מאוד גמישים, אני יכולה להעיף סטטוס מסוים שלא מעניין אותי, אני יכולה לקחת בר אחר ולהוסיף אותו כך שהוא יסכום לי שני סטטוסים, למשל פה אני רוצה בבר אחד לראות את in development ו-in testing, Jira out of the box לא מאפשרת לי, כלי BI שעובדים עם Jira כמובן כן מאפשרים לי, אבל גם עולים בהתאם, ופה אני עושה משהו שהוא איפשהו באמצע, הוא יומיומי, הוא לניתוח דאטה שאני צריכה ביום יום שלי, והוא מאוד מאוד פשוט וקל, ראיתם. קיבצתי את שני הסטטוסים שלי באמת בלחיצת כפתור, נתתי להם כותרת, אני נותנת גם לגרף שלי כמובן כותרת שהיא רלוונטית ומשמעותית לארגון שלי. אני שומרת את זה ויש לי פה גרף חי, הוא קליקבילי, כלומר יש פה JQLים מאחורה, אתם רואים את הבר האדום, זה הבר שמסכם שני סטטוסים שיצרתי, זה כמובן חי, אני לוחצת על זה ומקבלת את כל האישוז הרלוונטיים. שוב, זה לא איזשהו כלי BI מתוחכם מאוד, אבל זה נחמד וזה יכול להיות מאוד מאוד שימושי. שמתי פה עוד כמה דוגמאות חמודות, למשל Remaining Estimate ל-Current Sprint by SINE. זה מעולה, כולכם בטח מכירים את ה-2-dimensional display בג'ירה, הטבלה הדו-ממדית, אז פה יש לי בעצם יכולת של עוד מימד, מה שאני רואה פה זה את הקומפוננטות שלי ואת הספרינטים הפתוחים שלי, הסגורים שלי, סליחה, והסכימה שלי היא של ה-story points, כלומר יש לי פה שני ממדים ומימד שלישי שאותו אני סוכמת. גם זה כמובן חי וגם את זה אנחנו לא מקבלים out of the box, יכול להיות מאוד מאוד נוח, יש פה סטורי פוינטס אברג' של סטורי פוינטס דליברד בי אסייני, בקיצור אפשר לעשות פה המון דברים, סטאקט בר צ'ארט גם מאוד מאוד נחמד, אני בטוחה שברגע שאם תורידו אותה תמצאו דברים נורא שימושיים לארגון שלכם, שבלחיצת כפתור אתם יכולים לעשות וזה זה חביב וזה שימושי מאוד. אז זו הייתה סקירה מהירה על 5 אפליקציות חינמיות ומעולות שנמצאות כבר עכשיו במרקט פלייס. שוב, תקבלו את המצגת, יש שם את כל הלינקים, כדאי לנסות. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה Atlassian Forge. Atlassian בעצם מבינים ורואים שג'ירה יש לה המון פוטנציאל, אבל היא כרגע פתוחה בעיקר לעולמות הפיתוח, וחבל מאוד. המטרה של אטלסיאן היא בעצם לפתוח את ג'ירה לכל הארגון.
ומה שהם עשו כדי לפתוח את הכלי שלהם כמה שיותר מהר ולאזורים שהם הכי רלוונטיים שיש, זה משהו מאוד חכם. הם יצרו פלטפורמה בשם Forge, שכל המטרה שלה היא להקל על מפתחי האפליקציות, לפתח אפליקציות לג'ירה. והמטרה היא בעצם לעבוד פה איזשהו מכפיל כוח מאוד גדול ליכולות של אטלאסיאן, ולתת לכל מי שרואה בג'ירה פלטפורמה עם שלד מאוד מאוד חזק, לקחת את השלד הזה ולהשליך עליו כל דבר יצירתי שעולה על דעתו. גם המפתחים שלנו, אנחנו נכנסים לעולם פיתוח האפליקציות והם עובדים עם פורג' ומתחילים לפתח דברים, והם כל הזמן מתפעלים מכמה אולגה יכולה להגיד לכם, תכף תראו אותה, אולגה וסלאבה שלנו שמתחילים לפתח, גם הם בעצמם אומרים שזו פלטפורמה נהדרת והיא מאוד מאוד מקלה על הפיתוח של האפליקציות. אני אתן לכם פה כמה דוגמאות, כי הן באמת, ממחישות כמה דברים יצירתיים אפשר לעשות עם הכלי הזה ולאיזה כיוונים העתיד של ג'ירה לוקח אותנו, וממש לא רק עולם הפיתוח. לפני שנה אטלאסיאן עשתה תחרות בשם Code Digest, ואני אראה לכם כמה אפליקציות שזכו במקומות הראשונים. האפליקציה הראשונה שפותחה בפורג' וזכתה במקום הראשון אגב, היא Office Manager. Welcome to Office Manager, a tool to simplify the Flex Office booking system. The main problem with the Flex Office policy is that if you want to choose your desk, you need to come early in the morning. Here's Jack. Jack is not really a morning person. So when he gets to the office, he has to take what's left. What if there was a way to simplify workspace reservations in a hybrid office? But Jack is smart, so now he's using Office Manager for Jira. Office Manager is the right tool to manage workspace scheduling. When launching the app, you can have an overview of who's in the office today. If you change the date, you can see who will be in the office tomorrow, for example, and what desk they've picked. Select the day you'll be in the office, then pick from a list of available desks. The map will help you choose the right desk. You can book by half days or complete days. Office Manager includes an office floor plan editor. You can name workstations and add a description. For example, adding which computer accessories are already on the desk. Simply add the desk to the map. Click left allows you to rotate the desk or quarters of a circle. Jack's best friend is now Office Manager for Jira. הופה, ג'ק מרוצה. בקיצור, כמו שאתם רואים, לא קשור בכלום לעולם הפיתוח, אבל אפליקציה חמודה שמאפשרת במיוחד בימינו אנו לנהל את המקום שלך, לבחור לך מקום מראש, סופר חמוד. הם באמת זכו במקום ראשון כי זה יצירתי ומגניב, ומראה לנו כמה עוד אפשר לפתוח את הראש ולנצל את השלד הזה של ג'ירה, להיות ממש כמעט כל מה שאנחנו רוצים. יש לי עוד שתי אפליקציות מהממות להראות לכם, אבל צעקו עליי שפיניטו לקומדיה, אז אני רק אגיד, תקבלו את זה אחר כך, זה ממש מקסים. יש פה אפליקציה מקסימה בשם SkillQuest, שמאפשרת לנו לנהל את הסקילס של העובדים שלנו, ולעשות אוטו-אסיינמנט בהתאם, משהו באמת באמת מקסים. ועוד אפליקציה שקוראים לה Intelligent Image Classifier, וכשם היא משתמשת במנועי חיפוש של AI, לסרוק attachments שנכנסים לאישו, למצוא את ה-file type, images, text, ומתוך זה לעשות ממש population של custom fields ו-automations, מאוד שימושי ל-JSM ולעוד המון המון דברים אחרים. גם פה יש סרטון קצר שממש מראה את זה in a nutshell. בקיצור, העתיד הוא מאוד מאוד יצירתי, מאוד מאוד רחב, די חסר גבולות ופתוח ליצירתיות ולפרשנות שלנו. אם יש למישהו מכם רעיון לאפליקציה, משהו שמעניין אתכם, האם אפשר או אי אפשר לעשות בג'ירה,
דברו איתי. תודה רבה.